Chodesh Hashlishi. Let's say it, Bnei Yisrael, Be'eretz Mitzrayim. Bayom hazeh, ba'u midbar Sinai. Ba'yisku merepidim. Ba'yavo'u midbar Sinai. Ba'yachanu ba'midbar. Ba'yichana sham Yisrael neged ha'har. ומשה עלה אל האלוהים ויקהלין אדוני מן ההר לומר כה תמר לבי יעקב ותגד לבני ישראל אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ואתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והיתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהי לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה, אדוני, נותן התורה. The second Aliyah is on top of page 438. תעמודנה תמר בת. ישראל ופנינה. ישראל ופנינה ו... עינב בת נורית. עינב בת נורית לעלייה השנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויבוא משה ויקר לזקני העם וישם לבניהם את כל הדברים האלה אשר דיבר אדוני ויענו כה העם יחדיו ביום אמרו כל אשר דיבר אדוני נישא ויחשב משה את דברי העם אל אדוני ויאמר אדוני אל משה הנה אנוכי בא אליך באב הענן בעבור ישמע העם ודברי עמך וגם בך יאמינו לעולם ויגיד משה את דברי העם אל אדוני. וואו.
ויאמר אל אדוני אל משה לב אל העם וקידשתם היום ומחר וכיפסו סמלותם והיו נכונים ביום השלישי כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני והקבעת את העם סביב לאמור ישמחו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו כל הנוגע בהר מות יומת לא תיגע בו יד כי סכל יסכל או ירו יירד אם הימה אם איש לא יחיה במשוך היובל הימה יעלו והר